איך מתחילים סרטוט? קודם כל אנחנו מדביקים את הגיליון שלנו במרחק של בוהן מהקצה השמאלי, במרחק של בוהן מהחלק התחתון, ואנחנו מיישרים את הדף, ואני רואה שהדבקנו מלכתחילה לא כמו שצריך, אז אנחנו ניישר אותו עם נייר דבק. שימו לב, מאוד חשוב נייר דבק ולא מדבקה אחרת, כי אחרת הדף יקרה. אוקיי, אני מיישר לפי הסרגל, שימו לב, אני מצמיד את הדופן של הסרגל, מיישר את הקו ומדביק. השלב הבא, אנחנו הולכים לתאר את האיזומטריה. איך אנחנו עושים את זה? קודם כל אנחנו שומרים על קומפוזיציה. האיזומטריה תהיה מסורטטת באזור הזה, וההיטלים באזור הזה. ההתחלה היא זאת. אני עושה קווי עזר, קו עזר חלש מאוד עם עיפרון 2H, שהוא בעצם יהיה לי הבסיס לאיזומטריה, לתחילתה של האיזומטריה. אני משתמש עם קצה המסגרת לקו 45 מעלות. כל ההכנות האלה שאני עושה הם כדי לשמור על קומפוזיציה מסודרת של הגיליון. יצרתי פינה. אותה פינה אני אצור גם באזור הזה של ההיטלים. זו ההכנה. אני אעשה קו ב-45 מעלות מהפינה, ואני אקח את המשבצת הזאת כמשבצת מובילה את הקומפוזיציה. בעצם יצרתי את המסגרת של העבודה שלי, הפינה השמאלית והפינה הימנית התחתונה. אני מתחיל לעשות את הגוף. אורך הגוף שלי הוא 60 מילימטר. אני מניח על סרגלתי את המשולש בצורה הזאת, אני מניח על הקו את האפס, ונע עד שאני מגיע ומקבל את הפינה על הקו האופקי ועל הקו האנכי, ואני מעביר קו. קיבלתי בעצם את ה6 מילימטר. הרוחב, שימו לב איך אני עושה את זה. אני עושה, תמיד אני יוצר אלכסונים. קו חותך קו, וכך אני אגיע לדיוק גבוה יותר. הגובה יצא מהנקודה הזאת. אוקיי? ואני עכשיו מודד, הרוחב הוא יהיה 4 מילימטר של המנסרה, והגובה יהיה 7 סנטימטר. אני מודד פעם אחת את הגובה, הרוחב נמדד, שימו לב, אני מקבל עכשיו את הדופן השמאלית של המנסרה, אוקיי? אני רואה, שימו לב, מאוד חשוב להצליב קווים. תמיד לעשות קו יותר ארוך. קיבלתי את המנסרה. אני הופך את הסרגל לכיוון השני, מצמיד את סרגלתי, וגם מההצטלבות הזאת אני מוציא קו. קיבלתי מנסרה. השלב הבא, אני מודד את צורה של הגוף. פה אני אמדוד 20 מילימטר, גם פה אני אמדוד את הבסיס, הוא יהיה 20 מילימטר, ואני אעשה קווים אנכיים. בעצם אני מקבל פה את הדופן של היטל הפנים. מהרגע שהקו חתך לי את הפאה הזאת ואת הפאה העליונה, אני הופך את הסרגל ומוציא את הקרן מפה, מוציא מהפינה הזאת, מוציא מהפינה הזאת,
ושימו לב, כמעט סיימנו את העבודה. יוצא, מכניס את הקו מפה, מכניס את הקו לפה, מחבר בין הקווים פה, וקיבלנו בעצם את הצורה שלי. אני לא מחזק אותה בשלב הזה, אני עובר ועושה את ההיטלים. אורך הגוף שלי במקרה הזה, כמו שאמרנו, זה 6 מילימטר, הגובה 7 מילימטר, והרוחב 40 מילימטר. אז אני אתחיל מהנקודה הזאת עם הרוחב, עם האורך, האורך הוא 6 מילימטר, 60 מילימטר, 6 סנטימטר, הגובה 7 מילימטר, אני מודד על קווי העזר האלה, ויוצר את המסגרת. איך אני יוצר את המסגרת? עושה פה קו אופקי, עושה פה קו אנכי, ובעצם קיבלתי את המסגרת של היטל פנים. ברגע שקיבלתי את המסגרת של היטל פנים, אני מודד את הצירים מהדופן של המסגרת של ההיטל, אני מודד סנטימטר אחד ויוצר קו, ועוד סנטימטר עושה נקודה. יוצר קו אנכי, שהוא בעצם יהיה הקו של ציר ה-Z וציר ה-Y. אני מודד מהפינה המרכזית פה עוד 10 מילימטר ועוד 10 מילימטר, ובעצם אני עושה את הציר האופקי. זה ציר ה-Z, זה ציר ה-X, זה ציר ה-Y. גם פה יש לי ציר ה-Y. ואני מתאר עכשיו את המסגרת של היטל הפנים. היטל הפנים, אני מוריד אותו, כמובן, האורך הוא אותו אורך. הרוחב, שימו לב, אני לוקח את המידה של 10 מילימטר שכבר מדעתי, זה הרוחב. והרוחב של הגוף, אני מודד, שכחתי כמה הוא, אני מודד, אני רואה שהוא 40 מילימטר, אני מסמן אותו, ואני יוצר את המסגרת של היטל העל. כדי להעביר את המידע של כל המסגרות להיטל הצד, אני אשתמש בקו עזר היוצא ממרכז הצירים. זה קו ב-45 מעלות. ומה אני עושה איתו? אני מעביר את כל הקווים שיצרנו בהיטל הצד ובהיטל העל, בהיטל הפנים ובהיטל העל, ומעביר אותם לקו 45 מעלות. ברגע שקו 45 מעלות חתך את הקו האופקי שעשיתי, אני מעלה קו אנכי. אני מעלה קו אנכי. מהיטל הפנים אני מעביר את הקו, את הגובה של המבנה, ובעצם קיבלתי את המסגרת של היטל הצד. אני עכשיו לתוך המסגרת של היטל הפנים והמסגרת של היטל העל והמסגרת של היטל הצד, אני אמדוד את המידות של חלקי הגוף. אז כמו שאני יודע, הרוחב פה, שימו לב לא לטעות, אני מודד פה 20 מילימטר, אני מודד פה 20 מילימטר, ושימו לב, תסתכלו, אני יוצר קווים חלשים, כל העבודה מתבצעת בשלב הזה בקווי עזר חלשים. תפקיד קווי העזר להוות לי את הבסיס לקווי הגוף. ועכשיו אני מוריד את הקו הזה, שהוא בעצם המסגרת של האזור הזה. המסגרת הזאת היא המסגרת של האזור הזה באיזומטריה, וקיבלתי את היטל העל. איך אני מעביר את האינפורמציה להיטל הצד? נותר לי להעביר קו אופקי אחד, חלש, מאותה נקודת חיתוך, וקיבלתי את ההיטלים. השלב הבא, אני אחליף עיפרון, אני גם יחדד,
ואני אתחיל לחזק את הקווים. חיזוק הקווים תמיד יתחיל מהחלק העליון כדי לשמור על ניקיון העבודה. שימו לב, איכות הקו חייבת להישמר באותו עובי לכל אורך העבודה. נכון? זה דורש מאיתנו תרגול ותשומת לב. שימו לב איך אני מושך את העיפרון, אני עושה סיבוב עם העיפרון ואני ממשיך הלאה להיטל העל. ואני אעבור עכשיו לקווים האנכיים. נתחיל מימין. נמשיך לגובה. וקיבלתי את היטל הפנים והיטל העל, ועכשיו אני אחזק את הדופן של היטל הצד והיטל הצד. גמור. בעצם קיבלתי את ההיטלים. אני הולך עכשיו לחזק את האיזומטריה. גם באיזומטריה אני אחזק לפי איזשהו סדר מסוים מלמעלה למטה כדי לשמור על איכות עבודה טובה. עובי הקווים זה קווי הגוף, קווים ברורים ושחורים. השלב הבא, אני אבצע את הקווים האנכיים. שימו לב איך אני מחזק ושומר על רוטינה וחזרתיות כדי לשמור על העבודה שלי שתהיה נקייה, כי הקו הוא קו שעלול ללכלך את שאר הקווים, את שאר הדף, סליחה. ובעצם שימו לב, אני עכשיו מחזק את החלק העליון וקיבלתי איזומטריה גמורה. כאשר אני מזכיר, זה גם קורה, אתם רואים? אז מה שעושים, אפשר למחוק ולסדר את הקו, לחדד מחדש. שימו לב, זה המחדד שאני משתמש בו. מכניס אותו לחור האחד, סוגר עליו, מכניס אותו, מרגיש שזה נכנס פנימה, מסובב עד שאני מרגיש שהאבן חידדה לי אותו. אני מנקה אותו ואני חוזר ומחזק את הקו מחדש. סיימתי, זה השלב שסיימתי את הסרטוט שלי. אני מזכיר, היטל פנים פאי 2, היטל על פאי 1, היטל צד פאי 3. אני רושם פאי 3, פאי 2, פאי 1. מה נשאר לי לעשות? לרשום את הנושא. הנושא צריך להירשם בקו בין שני קווי עזר שאני אייצר. קווי העזר, אני מבקש, אני יוצר את קווי העזר וכותב את מה שאני צריך לכתוב בשדה הכותרת. הנושא הוא תיאור גוף איזומטרי.
ואת אליו. אוקיי? התאריך, נרשום את התאריך, מאוד חשוב. תאריך היום הוא ה-11 לשני 2004. השתיים יצא לי נמוך מקו העזר, אני מתקן אותו, מוחקים ומתקנים. אוקיי? ואני רושם את מי שסרטט, כיתה, ביקר, וזו בעצם העבודה הראשונה שלנו שאנחנו מסרטטים בקווים מדויקים. אם אתם שמים לב שאיזשהו קו הוא לא נמצא בעובי הנכון, אז אנחנו יכולים לחזק אותו, אוקיי? ולשים לב שהחיזוק חוזר על עצמו, וכל הקווים בעצם קווים איכותיים וטובים. בשלב האחרון ננקה את הדף, נוריד ונגיש. שיהיה לכם בהצלחה בתרגיל הראשון. תודה.